שלום חברים. כאן משפחת צמח, תנועת אחר המדבר. אנחנו רוצים היום לדבר על נושא נורא מעניין בחינוך הביתי. בעצם, בחינוך הביתי יש שתי גישות מאוד ברורות שמתחלקות. אחת מהן היא הגישה הסוליסטית של גידול הילדים, אני, ביתי, משפחתי, אנחנו, אתה, משפחתי, זה הקליקה. ויש את הגישה של החינוך הביתי כדרך הכפר, שהן על פניו אפילו מתנגשות. באמת אנחנו בשנים האחרונות בחינוך הביתי אנחנו מנסים להרים כל מיני שיתופי פעולה. אימהות ביחד שעושות מתחלקות יום יום, או מרחב שמטפחים אותו יחד ומנהלים אותו. שזה כשלעצמו מאוד קשה, כי יש מעט מאוד מחנכים ביתיים בכל כפר, בכל עיר. אז עד שיש את המפגש בין האנשים, שדווקא את המידע הזה יותר קל להעביר. יש קבוצת וואטסאפ וזה רץ, ואנשים נכנסים לקבוצת וואטסאפ. אוקיי, עכשיו יש קבוצת וואטסאפ שבערך 10 מחנכים ביתיים באזור, ואנחנו מנסים להרים, אוקיי, יאללה, פרויקטים, מפגשים קבועים, דברים שכל ההורים משקיעים ביחד, משהו מסוים כדי שמשהו יקרה. כן, ומה שהצלחנו להשיג מהבחינה הזאת בדרך כלל, זה היה כל מה שהם רצו, זה היה מפגשים בפארק, מזדמנים, אפילו לא לקבוע בדרך כלל איזשהו יום קבוע שזה קורה. כן. יש ערים כמו אילת שהם עושים יום קבוע בשבוע, וממש כזה חבורה נחמדה, עושים יחד עם הולדת וזה. יש עוד ערים בטח שמתנהלים ככה, ויש ערים שכאילו, יאללה, בוא נקבע את זה רק בספונטניות, ובזה זה נעצר. הם בטח לא רצו לעשות איזשהו שיתוף פעולה שהוא יותר יעיל מזה, ולכן אף פעם עבורנו זה לא היה יותר מדי רלוונטי, כי אנחנו רצינו משהו שיותר יחלוק את הנטל בחינוך הילדים. עכשיו, זה האסכולה של לחלוק את הנטל, זה האסכולה השבטית. כן, בעצם, כדרך הכפר. כדרך הכפר, שבעצם אנחנו תמיד מדמיינים את עצמנו חיים, מתעוררים בבוקר, לפשוט כפר, שאנחנו בעצם עם הרבה אנשים על אותה סירה. אז עוד אנשים מתעוררים בבוקר עם הילדים, והילדים בעצמם יודעים, אוקיי, אם אני עכשיו יוצא החוצה, אז אני פוגש עוד ילדים. כן, הוא פוגש את הדוד, או איזה שמהווה סוג של דוד. אני פוגש ילדים, וביחד הם כבר יודעים מה לעשות. זאת אומרת, ילד אחד מביא משהו כזה, ילד אחד זה, הם נפגשים ליד הדיר, הם מוצאים את החמורים, הם יכולים להשיג את עצמם בצורה כזו שהם מגבים אחד את השני. יש להם את התשתית ויש להם את הגיבוי החברתי, זאת אומרת שנותן להם ביטחון. עכשיו, מה קורה בפועל? בפועל מה שקורה זה שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו צריכים להשיג את הילדים, כן. אנחנו צריכים תוך כדי גם להכין להם אוכל, כן. צריכים גם לחשוב על העניינים הלוגיסטיים, על המשימות היומיומיות שלנו. בעצם זוג הורים היום הם המבשלים, המפרנסים, המנקים, המחלקת בידור, המחנכים, צריכים עוד לעמוד בסיטואציות חינוכיות, צריכים גם להיות האהבה והחמלה והעוגן, צריכים גם תוך כדי לטפל הפן הקשוח גם. כן, לטפל גם בזוגיות שלהם, גם לטפל בעצמם, בעצם טירוף אחד גדול, כאילו הכל מונח על אדם, שני אנשים שהם צריכים להיות כל הדברים האלה ביחד. זה בעצם המלכוד של הדור הזה, שאנחנו כל כך הרבה דברים. עכשיו אני מדברת גם על הורים שהם לא בחינוך ביתי, גם הורים שהם לא בחינוך ביתי, הם המפרנסים, הם המבשלים, המנקים, כן, אבל הילדים שלהם בבייביסיטר הלאומי, 5 שעות מהיום. אבל אחר כך אחרי הבייביסיטר הלאומי הם חוזרים הביתה, ועדיין יש מחלקת בידור, יש עדיין מה לעשות, מה עושים עם הילדים. אין היום, אלא, מה האופציה השנייה? אלא אם אתה משפחה שזכתה, ואתם איזשהו סוג של חמולה שגרים ביחד, אולי באיזה מושב, כן, בשטח המשפחתי שהורש לכם, ואתם כמה אחים שנשארו בתא השטח הזה ומגדלים שם את הילדים, ווואלה, זכיתם להיות חמולה מודרנית ישראלית. שתדעו שאנחנו תולים את ההתפתחות האנתרופולוגית של כל החברה, גם בישראל וגם באופן כללי בעולם, בעניין הזה של
ככל שיהיו יותר ויותר ילדים שנשארים בבית עם ההורים, וככל שיהיו יותר תאים משפחתיים שהם אמורים להמציא את עצמם ולהחוות לילדים שלהם את כל מה שהם צריכים לחוות, אז בעצם זה יעורר את האחריות, את האותנטיות שכל כך אנחנו מרגישים בחסרונה. ואני אישית חושב שזה מה שכל המערכת עכשיו, כל ההתפתחות של המערכת החברתית של העולם החדש צריכה להיות מושתתת עליו. החינוך הביתי בעיניי זה המשקל הכי כבד יושב עליה. בעצם אתה אומר כאילו לחזור לקחת אחריות, כאילו החינוך הביתי זה סוג של הביטוי הכבד של לקחת אחריות על החיים שלך, על הילדים שלך, על הדרך. כן, בהחלט. זהו, אני רוצה להביע אמפתיה כלפי כל ההורים שבדור הזה, שבאמת הם צריכים להיות כל הדבר הזה עבור הילד שלהם, והמרקם המשפחתי הוא באמת כל כך דל היום. אני יודעת על עצמי שאצלנו זה אפילו קצת יותר דל, לילד שלי אין בני דודים. עד שיהיה לו בני דודים יעברו שנים, וגם לאחר מכן מה הם יעשו שבתות פעם ביחד, חגים, כאילו בזה זה נגמר. אין לו ילדים איתו ביום יום שהם או אתה יודע, מרקם יותר משפחתי, הסבא, הסבתא, הדודים. יש מילה אחת, אפשר לקצר, אחווה. צריך, אחווה זה העניין, זה בדיוק מה שחסר מבחינה חברתית בחברה המודרנית היום. אחווה זה מושג שהוא יכול לקחת, אם אנחנו עכשיו נתחיל לדבר עליו, הוא יכול לקחת אותנו לגבהים. כי אחווה זה משהו שקיים אז בשבטים, בקהילות בגולה. היה להם אחווה והיא החזיקה אותם, היא החזיקה את הגחלת, היא נתנה להם ביטחון, היא נתנה להם גאווה להיות מי שאנחנו בעולם כזה טורף. ואם יש לכם את היכולת, זו העצה שלנו, יש לכם את היכולת לחזור לחיי, קצת יותר חיי שבטיות, יש לכם תא שטח גדול, ויש לכם, אתם אוהבים את האחים שלכם, הדודים, הדודות, אולי תעשו איזה מסע שכנוע ותגידו להם בואו נחיה יחד, בואו נחזור, נחיה קרוב אחד לשני, ותחוו מרקם משפחתי עשיר יותר עבורכם, עבור הילדים שלכם, עבור מי שזה לא האופציה. אז האופציה השנייה היא לאט לאט לחזור לחיי שבט מודרניים, שבהם אנחנו בוחרים את האנשים שהולכים לחיות איתנו, אנשים שדומים לנו באידיאלים, ולהיות ככה עדרים של משפחות מבחירה, יש הרבה דוגמאות של זה. עשיר. יש הרבה דוגמאות של זה בחול בעיקר. נכון. אנחנו ממליצים לאנשים, כל מי שזה מעניין אותו דיבור. אפשר לחפש ביוטיוב או בפייסבוק Wild Mind, שהם כמה משפחות שהצליחו לעשות את הדבר הזה, ובעזרת השם גם בישראל זה יקרה. בישראל זה הרבה יותר קשה. אמן. כי בישראל המהות שלנו זה לבוא באחדות. אז לכן יש לזה גם כל כך הרבה מניעות. והרבה יותר קל לעשות את זה לגויים ובמדינות אחרות, אבל גם אצלנו השם יפתח וגם פה זה יקרה. בשם השם נעשה ונצליח. אמן.